תחום ההנדסה הכימית הוא תחום מאוד מאוד רחב, שיש לו נגיעה כמעט לכל דבר בחיי היומיום שלנו. אם זה בתחום של תרופות, אם זה קוסמטיקה, אם זה כימיקלים, בתי זיקוק. מכללת SCE היא המכללה הגדולה בארץ ללימודי הנדסה. יש לנו כרגע שני קמפוסים, קמפוס באשדוד וקמפוס בבאר שבע. במסגרת לימודי הנדסה כימית אנחנו מציעים גם לימודי תואר ראשון וגם לימודי תואר שני, כאשר לימודי תואר שני הם לימודים עם התנסות מחקרית. אנחנו מציעים שני מסלולים, למעשה שתי התמחויות, הנדסה תהליכית, והמסלול השני הוא מסלול של התמחות בהנדסה ביוטכנולוגית. בוגרים של SCE מתעסקים במחקר ופיתוח, אם זה באנרגיה ירוקה, אם זה בתקשורת בין אנשים, אמצעים מצילי חיים בתחום הרפואה. הרבה פעמים תוצאות הפרויקט מובילות לכתיבה של מאמרים מדעיים בינלאומיים, וכן אפילו לכתיבה של פטנטים עולמיים. למדתי תואר ראשון בכימיה, ואחרי 8 שנים בשוק העבודה, הבנתי ששוק צמא למהנדסים. חיפשתי בעצם מוסד לימודים שבו אפשר ללמוד הנדסה שקשורה לתואר שכבר עשיתי. וככה הגעתי ללימודי הנדסה כימית ב-SCE. הציוד שמשתמשים כאן במעבדות הוא חדשני, מאוד דומה למה שמשתמשים בשוק העבודה. זה יתרון מאוד גדול כשאתה מגיע לעבודה, אתה יודע להשתמש בו בציוד הזה. במסגרת הלימודים במחלקה להנדסה כימית, אנחנו מאפשרים לסטודנטים מצטיינים לערוך חילופי סטודנטים עם אוניברסיטאות בחו"ל, בעיקר באירופה ובארצות הברית. מכללה מעודדת אותנו סטודנטים למצוא תפקיד כבר במהלך הלימודים. דרך המכללה הגעתי לתפקיד שלי היום כמהנדס תפעול במתקן התפלת המים באשדוד. אני עובדת בתור מהנדסת תהליך במחלקת כימיה. במסגרת התפקיד אני צריכה לדאוג שפס הייצור ירוץ חלק. במידה ויש בעיות בקו אני צריכה למצוא פתרונות הנדסיים בזמן אמת. הקשר הישיר וההיכרות האמיתית והעמוקה בין הסטודנטים למרצים בעצם נותנת יתרון גם בפן הלימודי וגם בפן המקצועי. הסטודנטים שלנו, בעיקר בשנים המתקדמות, מאוד מעורבים בפרויקטים המחקריים של חברי הסגל במחלקה, מה שמאפשר להם כרטיס כניסה בהמשך למקומות עבודה איכותיים ויוקרתיים.